עכשיו סטוארט מוציא את זה להינה בשלושה שלישית, חזקה מדי. ארבע שלושות רצוף הם נקחו. הנה, הנה, לוקח את זה לסל ומטביע. מהרגע שעברו לאזורית, מלכודת קטעים. נותן לז'ורנו, סטוארט, במעבר, עובר, לוקח, מטביע! איזה דאנק של אלייג'ה סטוארט. לא מצליח לעבור את אינום פעם אחת, ננסה פעם שנייה דרך ספנסר וייס, רק עכשיו נכנס עובר על קו הבסיס, עזרה טובה, סטנלי מהפינה, מדייק. לא יודע. שחק, הוא כבר במגרש פתוח. הנה עכשיו, סמית, מניח את זה. חשבנו שהוא הולך פה לפוסטר, שלטון וסטנלי, ארז חמש נקודות יחד. הנה עכשיו סטנלי, מקפץ לו רדן כזה. הנה. סירה לא טובה, סטנלי חוטף, כדור יפה לספנסר וייס, שלטון מאחור, וייס מסיים מצוין, ואנחנו בשוויון, והכדור של סטנלי, כל התקפה יש פה שתי הזדמנויות לקבוצה התוקפת, וייס עם הזריקה, מחטיא, שלטון מגיע מאחור, סבבה. ארבע שניות, עידו הראל, תוקפת הסל, זריקה קשה, אביב לראשון לריבאונד, הראל חוטף לו, מביא את זה לאשכנזי, הייתה שם עבירה של סמית על היד. על היד של אביבי, אני לא מבין. של האוהדים המקומיים, של הפולה ברמקול, העניין מאוד הפריע לאנשי הצוות הזר של הפועל אילת, שמבקשים מאנשי הפולה לסדר את זה. תודה רבה, פופי, הנה, הנה, עם השלושה הזו. לא משחק טוב של ספנסר וייס. הנה, מצפיץ את זה לסמית! הנה, סיבה להרים את הכל כאן, והריצה של אילת נמשכת, 8-0. אילת, בוא נראה אם שלטון זורק, הוא לא מרים זריקה, והפועל אילת עם ניצחון ראשון העונה בליגת ווינרסל.